פסקי בראש השנה, בסליחות ובראש השנה, בסליחות ובראש השנה, אנחנו אומרים את אבינו מלכנו, מה קודנו, קבל בחביב את תפילתנו, אחרי זה יש לנו עוד שמה קודנו, אל תשיבנו וגם לפניך, אחרי זה יש לנו שמה קודנו, אין לנו מלך אלא אתה. אני משתדל לדעת השם לבאר את הדברים בשיחה שהרב משה נתן לפני הרבה שנים, אני מופיע בספר מאמרים וכתבים בעזרת השם. אז יש גמרא מעניינת שפעם רבי חנינא בן דוסא הלך ללמוד תורה אצל רבי יוחנן בן זכאי, והבן של רבי יוחנן בן זכאי היה חולה. אז אמר לו חנינא בני, בקש עליו רחמים ויחיה. אז הוא פנה לרבי חנינא בן דוסא, היה חזק מאוד בתפילה, והניח ראשו בברכיו וביקש עליו רחמים וחייו. באמת, רבי חנינא בן דוסא התפלל, והבן של רבי יוחנן בן זכאי הבריא. אמר רבי יוחנן בן זכאי, מלא הציח בן זכאי את ראשו בברכיו כל היום כולו, לא היו משגיחים עליו. כן? אומר, אם לא, אמר רבי יוחנן בן זכאי, אומר, אילולי התפילה הזאת של רבי חנינא בן דוסא, זה לא היה עובד. אמרה לו אשתו, איך חנינא גדול ממך? מה, הוא יותר גדול ממך? אמר לה, לא, הוא לא יותר גדול ממני, אלא הוא דומה כעבד לפני המלך, ואני דומה כשר לפני המלך. אתה לא עשית לכאורה, אומר, יותר מזה לכאורה, הוא יותר גדול ממנו. אז רש"י אומר, מה זה, מה ההבדל בין עבד לבין שר? עבד, רש"י אומר, בן בית נכנס ויוצא שלא ברשות. עבד, נכנס כוס קפה, נכנס דברים בינתיים. הוא נכנס לראש הממשלה, שם לו את הקפה, הוא אומר, שמע, אם כבר יש לנו איזה תקציב שם צריך לאשר, תחתום פה, תחתום פה. שר אינו רגיל לבוא. שר הפנים, שר האוצר, שר הביטחון, הם רוצים פגישה עם ראש הממשלה, תתאם עם המנכ״ל, תראה, זה מתאים, תכניס את זה לתוך הלו"ז, כן. יש הרבה משוכות לעבור. אבל העבד, כן, כוס קפה, נכנס עם הכוס קפה, ואז אפשר לדבר. אז צריך להבין פה מה הדבר הזה, למה באמת בגלל שהוא עבד, התפילה שלו יכולה יותר להתקבל. ויש עוד גמרא אחרת, נכתוב בעזרת השם את שתיהן לפי ההסבר הזה של הרב משה, אז שלא ירד גשם, לא ירד גשם, שוב מעשה ברבי אליעזר שירד לפני התיבה ואמר 24 ברכות ולא נענה. הוא עשה תפילה של תענית, ארוכה, מסודרת, הגשם לא יורד. ירד רבי עקיבא אחריו, ואמר, אבינו מלכנו, אין לנו מלך על הארץ, אבינו מלכנו למענה חכם עלינו, וירדו גשמים. פשוט, למה 24 ברכות? אין לנו מלך על הארץ, נגמר. אבל מרן אלה בתר רבנן, שאומרים, מה קורה? הנה רבי עקיבא בתפילה קטנה, ונענה רבי אליעזר לא. יצתה בת קול ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. לכאורה, זה הרבה יותר גדול מזה, כן, זה לא בגלל שהוא גדול, זה הגדול, להעביר על המידות, הדבר הכי קשה שיהיה. סיפרו לי פעם, היה לנו רב צבאי בצבא, הרב אריאל חלה, אז אני לא הייתי, אז ביום כיפור הייתי בבית, וסיפרו לי שככה לקראת סוף יום כיפור, אז הוא אמר, טוב, מי שעוד אפשר, איך אומרים, ניסיון אחרון, מי שעוד רוצה לעלות על הרכבת, זה הזמן. ניתן לכם טיפ אחד, תעלו איתי. הוא לומר, כולם רוצים לעלות על הרכבת, רוצה לצאת לפילת נעילה? אומר, רבותיי, תמחנו לזה לזה, תעבירו על המידות, אם יש מישהו שעוד ככה, יש לו איזה משהו בלב על מישהו, תעבירו, אנחנו מובטחים, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשר. אז כנראה שזה דבר לא כל כך, לא כל כך פשוט ודורש הרבה עבודה, אבל אני צריך להבין מה הכוונה של הגברה, לא מפני שזה גדול מזה, אלא מפני שזה מעביר על מידותיו. אז בגדול הסבא מסביר שיש שלוש מדרגות בתפילה. יש מדרגה אחת שאדם ותעד שבתם אל אלוקים. כן, חסר לבן אדם משהו, הוא צועק, קדוש ברוך הוא תעזור לי. וזה מקביל למי שמתפלל בגלל שאבותיו התפללו, בכוח, או פתאום חסר משהו, השם תעזור, או בא לתפילה, אבא שלו, סבא שלו התפללו, גם הוא מתפלל, זה מדרגה, זה מדרגה הראשונה, לא פשוטה גם, שפונים לקדוש ברוך הוא שכואב, אבל זה מדרגה ראשונה. אחרי זה אומר שיש מדרגה יותר גבוהה. עכשיו, המדרגה הזאת, זה כבר שבן אדם פיו וליבו שווים, כל מילה שהוא אומר, הוא חושב עליה,
זאת אומרת, כשהוא מבקש אתה חוננתנו, הוא באמת מרגיש שחסר לו, והוא רוצה חוכמה בלעדת, ושהיחיד שיכול לעזור לו זה הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אין הפרש בין מה שהוא אומר לבין מה שהוא חושב, ובאמת מבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול, שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור. זה המדרגה השנייה. ויש מדרגה שלישית, שזה ככה מדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה, שבאמת האנשים מתפללים, זה כמו הצדיקים הגדולים, אבל שכל המטרה שלהם בתפילה זה להרגיש שהם תלויים בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הם באמת רוצים דברים, אבל זה לא המטרה של התפילה. החסרונות, אני אומר את זה לפני שבועיים, החסרונות הם מביאים אותם להרגיש את התלות בקדוש ברוך הוא. כי אין מה אנחנו אומרים שהתפילה, המטרה שלה באמת קרבת השם, אז למה צריך כל כך הרבה בקשות? אז זה רק פיוטים והודעות לקדוש ברוך הוא, נשבח אותו כמה הוא גדול. למה? סך הכל יש לנו הרבה מהברכות שזה בקשות, לפענו, נסלח לנו, השיבנו, אנחנו מבקשים דברים. רשימת מקולת מבקשים הרבה דברים. אז אומנם מבקשים דברים, אבל הבקשות של הדברים זה כדי להראות עד כמה הקדוש ברוך הוא גדול, וכמה אנחנו תלויים בו. אז אנחנו רואים ששלוש מדרגות. יש מדרגה ראשונה, שאדם כואב לו, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. מדרגה שנייה, כבר מדרגה מאוד מאוד גבוהה, שהוא באמת, כל מילה שהוא אומר, הוא מתכוון למה שהוא אומר באמת, והוא יודע שהוא באמת מה שהוא מבקש, הוא באמת מבקש, והוא יודע שהיחיד שיכול לעזור לו זה הקדוש ברוך הוא. ואנחנו אומרים שיש את המדרגה הגבוהה, או ממש הגבוהה יותר, שזה ממש תפילת הצדיקים, שכל המטרה שלהם זה להרגיש תלות בקדוש ברוך הוא כמה הוא גדול, וכדי להגדיל את שמו של השם, אתה מבקש דברים, כי אתה מראה בזה שבאמת הוא המנהל של כל העולם, והוא יכול לעזור בכל הדברים. עכשיו, אחרי שראינו את שלושת המדרגות האלה, אפשר לחזור לנסות להסביר את שתי הגמרות שראינו בהתחלה. ראינו בהתחלה את הסיפור של רבי יוחנן בן זכאי, שהבן שלו היה חולה, והוא בא לרבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא התפלל, ואשתו אמרה לו, מה, הוא גדול ממך? הוא אמר, לא בגלל שהוא גדול, אלא בגלל שאני כשר לפני המלך והוא כעבד. מה ההבדל בין שר לבין עבד? שר, בהיבט הזה, זה יותר מתאים למדרגה השנייה שדיברנו עליה בתפילה. שהבן אדם מתפלל באמת, ויודע שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור, והוא מתכוון למה שהוא אומר. אז הוא אומר, אני כמו שר לפני המלך. מה הכוונה אני כמו שר לפני המלך? אני מגיע, נגיד שר הביטחון, נכנס, אומר, תראה צרכי הביטחון, הם כאלה וכאלה וכאלה, צריכים להגדיל את התקציב, צריכים פה החלטה של ראש הממשלה, בלי החלטה הזאת הדבר הזה לא יעזור. אבל למה הוא עושה את כל זה? בגלל שהוא שר הביטחון. וחשוב לו מאוד שבתור אחראי על הביטחון, אז הדברים יפעלו כמו שצריך. אז חשוב לו הביטחון, הוא יודע שהמפתחות אצל ראש הממשלה, אז הוא פונה אליו. אבל זה, יש לו איזשהו משהו שהוא רוצה שהדבר שלו יצליח. ועבד, הדבר הזה, לפי ההסבר של הרב משה, העבד הוא כלום. הוא יודע שהיחיד שיכול לעזור זה הקדוש ברוך הוא. לא, תקציב הביטחון, ויעזרו, וקידמנו את הרפורמה, כמובן, בעזרת ראש הממשלה. יש לו בעיה, הוא יודע שהיחיד שיכול לעזור זה ראש הממשלה. אז הוא נכנס להכניס את הקפה, הוא אומר, תשמע, יש לנו בעיה פה, שלא מסיימים את החודש, תעזור. אבל יש פה איזושהי הבנה של העבד, שבדבר הזה הוא גדול מהשר. השר הוא כבר מרגיש שותף, הוא כבר יודע שגם הוא יכול להשפיע, הוא יכול גם להפן את הממשלה או לא, יש לו פה איזושהי מדרגה גבוהה שגורמת לזה באיזשהו מקום שהוא לא כל כולו בתל המלך. לעומת העבד, שהעבד באמת יש לו צורך, אבל העבד הוא לגמרי יודע שבאמת הוא כלום, הוא לא יכול כלום, אין לו מה להשפיע על כל המהלכים, הכל. נכנס את הקפה ואומר, תשמע, אין מי שיעזור, רק אתה יכול לעזור, אין לנו כל אינטרסים כלליים וגדולים, אידיאליסטים, אנחנו חייבים אותך, רק אתה יכול, רק אתה יכול לעזור. ובהיבט הזה יש בזה משהו, שזה תמיד מזכירים את התפילות, אומרים, הלוואי שנתפלל כמו שהסבתות היו מתפללות. כן, אנחנו לפעמים
מתפללים, ובאמת מתוך לימוד שלמדנו, עם הרבה רעיונות גדולים והכל, אבל איפה אנחנו? יש לנו הרבה, זה נקרא הרבה ישות בתוך הדבר הזה. זה נכון שזה אולי כוונות יותר גבוהות מאשר הסבתא שהתפללה בצורה הכי הכי פשוטה, אבל מצד שני יש לנו גם, אנחנו נמצאים, כן? אומרים שאנוכי מבדיל בין השם וביניכם. אז אומרים שהאנוכי, זה שהבן אדם מרגיש שהוא משהו, זה מבדיל בינו לבין השם. ולעומת התפילה של הפיומים של הסבתות, שיכול להיות שזה היה צרכים יותר פשוטים, לא האידיאלים הכי גדולים, כמובן רצו גאולה ורצו משיח, אבל בלי הרבה התפלפלויות, אבל כלום, איך אומרים, רק הקדוש ברוך הוא, זה בכלל לא נכנס פה למקום אישי. לכן זה מה שהוא אמר, שההבדל בין רבי יוחנן בן זכאי לרבי חנינא בן תרסה, רבי יוחנן בן זכאי הוא שר, הוא כבר מבין את המורכבות של הדברים, רואה, יודע, הוא היה צריך פה גם להתמודד עם ים לבי חכמיה, ועם כן ירושלים, לא ירושלים, זה הוא, יש לו חשבונות. רבי חנינא בן תרסה, הוא מה שנקרא תכלית הפשיטות. עכשיו אותו דבר בין רבי עקיבא לרבי אליעזר, שאמרו לא מפני שזה גדול מזה, אלא מפני שזה מעביר על מידותיו. מסביר ככה בצורה יפה, משה, שמה הכוונה זה מעביר על מידותיו? הוא אומר, הוא לא חשב שיש לו איזו מידה מסוימת. רבי עקיבא, לכן אני חושב שזה מה שהוא הצליח בגלל זה, בגיל 40 להיכנס לכיתה א', כי באמת זה מאוד קשה כשחושבים על זה, אנחנו רגילים לסיפור הזה, אבל בגיל 40 להיכנס לכיתה א', צריך ממש להיות, איך אומרים, ענב מאוד מאוד. אז יצתה בת קול אמרה, לא מפני שזה גדול מזה, מה שיש פה, אלא הוא פשוט כלום. כלום, אז בגלל זה התקבלה תפילתו. זאת אומרת, רבי אליעזר דאג פה, עם ישראל צריך גשם, והמצב קשה, ואין פרנסה, הגשמים לא יורדים. זה באמת דברים מאוד מאוד חשובים. ורבי עקיבא אמר, תשמע, זה לא יודע מה צריכים, לא צריכים. רק אתה, אין לנו מלך אלא אתה. ולכן התקבלה התפילה שלו, כי לא הייתה לו שום, בעצם לא היה פה שום, באיזשהו מקום לא היה פה שום דבר אישי, הייתה פה רק התבטלות מוחלטת בהבנה שבאמת הקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול, רק הוא יכול לעזור. ולכן אני חושב שיכול להיות שזה, ולכן אומר, אין לנו מלך על ההתאה, זה קצת באמת העבודה של כל הימים האלה, שמצד אחד רואים שיש הרבה בקשות, אבי אלוהינו של השמיים, כבד תפילתנו ורצון, יש פה הרבה הרבה דברים, ומבקשים פרנסה, יש פה הרבה דברים במהלך הסליחות וגם ביום כיפור. ואני חושב שבראש השנה אולי תקיעת השופר, חשבתי על הדבר הזה, שבאמת אין דיבור בתקיעת השופר. אתה לא אומר משהו. פשוט, השם אמר לתקוע, תוקעים, מוצאים קול. לא נכנסים פה, כשמגיעים לשעת תקיעת השופר, אז יש הרבה, 16 כוונות על הסג, עשינו על זה איזשהו שיעור, יש הרבה כוונות שאפשר להכניס שם. אבל קודם כל, גם הרב כשהוא מתחיל על תקיעת שופר, גזירת הכתובי, רמז יש בה, הוא יש, קודם כל זה גזירת הכתוב. זאת אומרת שהתקיעת השופר זה באמת איזשהו, אתה לא עושה, כשהוא אומר לי, תקוע, מוציא קול, כן, אין לנו מלך על אתה לא מתחיל פה עם כל מיני, חשבונות, אלא אתה אומר, השם הוא המלך, זהו, וזה המלכת השם. למה במלכת השם אין פה שום בקשה אישית, שום אמירה, שום וידוי? למה? כי ברגע שאתה מתחיל להכניס וידוי, בקשות אישיות, אנוכי עומד בין השם ומלכם, באותו רגע אתה כבר מתחיל להכניס את כל העניינים שלך. ולכן זה העניין של תקיעת השופר, זה אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, זה ממש רק המלכת השם, בלי כניסה לכל הבקשות, לכל החשבונות, שיש להם הכל, לפני ואחרי, אבל אם מגיעים להמלכה עצמה, שזה המדרגה הזאת פה של רבי חנינא בן תרסה, כעבד לפני השם, בלי החשבונות, עבד, צורה הכי הכי פשוטה, כמו רבי עקיבא שאמר, אין לנו מלך אלא אתה, שבאמת ככה נזכות באמת בראש השנה, בכלל בכל השנה כולה, להמליך את הקדוש ברוך הוא. כמובן שאם זה ככה, אני חושב שהמקום הכי טוב, ובעזרת השם יש שבת חופשית, אחרי זה כולם בעזרת השם חוזרים לראש השנה, תכף יצא לוז על ראש השנה, ואני חושב שאם מוצאים ככה יומיים שיכולים ככה באמת לעזור ולהשפיע למהלך כל השנה כולה, וגם זה לא זה שתי הימים הראשונים של הסרט עם התשובה, וברוך השם מהניסיון של שנה שעברה, שהייתה באמת התעלות מאוד מאוד מיוחדת בראש השנה שהיינו פה, שנה שעברה, מי שזוכר, בניילונים, בקפסולות, הייתה אווירה פה
באמת יוצאת מן הכלל. אז ההבדל בין השנה לבין שנה שעברה, ששנה שעברה סגל, כן? ואנחנו אומרים, לא הייתה ברירה, כן? היינו כאבן לפני השם, ממש לא הייתה שם ברירה. מה שאנחנו נוכל להשיג השנה, שאנחנו כמו שר, אין כבר איפה, יש פיקוח. אנחנו אומרים, צריך לדבר עם הרזק, עוד מעט בעזרת השם אנחנו נעשה גם אפשר היום חיסונים, אנחנו מאוד מאוד מעודדים את כולם ללכת להתחסן כמה שיותר מהר, כי צריך לדעת שככל שנהיה כולם מחוסנים יותר מהר, אז זה גם עוזר לעם ישראל, וזה עוזר לכל אחד ואחד מאיתנו, שלא להיות חס וחלילה, אני חושב, פה צעירים, פחות יש בעיה שאדם יחלה למרות שזה גם לא נעים, אבל יש פה איזשהו משהו מסוכן בסיפור הזה של הקורונה, שלפעמים אתה הולך עם אקדח מעשן ביד, כן? ואתה לא יודע, לפעמים אדם לא יודע, אין לו סימפטום, אין לו כלום, והוא פוגש מישהו אחר, מבוגר יותר, יכול להזיק, יש פה אחד מהקשיים הגדולים, שאדם צריך יותר להיזהר שלא יזיק מאשר שלא יוזק. במחלה הזאת, במיוחד לצעירים, האפשרות הזאת, שחושבים על זה, זה מזעזע, שיכול להיות שאתה כביכול הורג בן אדם, בלי לדעת בכלל. זה דבר קשה, והדרך שזה באמת עכשיו, זה באמת החיסון השלישי. ככל שאומרים שהחיסון מאוד מאוד עוזר, לא להידבק וגם לא להדביק. בסדר, ידבק, מה יקרה? באמת יכול להיות שלא יקרה לך כלום. אבל אם תדביק מישהו חס וחלילה, ובאת הקלה לידך, אומרים ש... ולא שצריך לעשות, ועשית מהקגל לגלגיך ולא תשים דמים בביתך. אתה צריך לדאוג שהדמים האלה לא יהיו בביתך. כן? כי לפעמים אתה יכול, בחוסר זהירות שלך, לגרום שאדם ימות, ולכן אתה מצווה עלינו, ועשית מעקה אלה בדרכך, כי ייפול הנופל ממנו. יכול להיות שהוא יצליח ליפול, יכול להיות שהוא יצליח ליפול, אבל רואים שם באנשך, אני חושב שהוא אומר, שלפעמים יש אדם שלא יצליח ליפול, אבל המפגש שלו איתך, בגלל שאצלך אין גדר, בדיוק פה התעורר העניין והוא ייפול, ואז זה בעצם כביכול נרשם עליך. אז אני חושב שכל אדם שהולך ומתחסן גם כן, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אבל גם, אני חושב, במיוחד צעירים, זוכה גם לקיים את מצוות מעקה. ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים, כי פה לא נפל, ולא תשים דמים בביתך. אז באמת, איך אומרים, לכו להתחסן, בעזרת השם שנזכה, באמת, בראש השנה הזה, שאנחנו אמרנו שזה לא כמו אבת, שנה שעברה לא הייתה ברירה, אנחנו מבחינת שר, איך אומרים, חיצונית, אין לך בעיה, יש אפילו שבת חופשית לפני זה, כן? אז אנחנו למרות שאנחנו כביכול כשר ואתה בבית, תיקח כמה קופסאות, אוכל שנים, אין בעיה, צריך לבת חופשית לפני זה, תיקח כמה קופסאות איתך למרות שצריך לדעת שאלתי, בעזרת השם יהיה פה, וישיבה מאוד מאוד משקיעה כדי שיהיה באמת גם, לא רק את הצד הרוחני, אלא חדבת השם עם עוזכם, שגם את העניין הזה של תנו מתנות, את העניין הזה של עונג חג, אז באמת שאנחנו אנחנו כמו שר, אבל אנחנו נחזור ונהיה עבד ונבוא פה בישיבה בעזרת השם, נמליך את הקדוש ברוך הוא ותהיה איתנו גדולה. זהו, תהיו דין. זאת וברור. בעזרת השם רבותיי שלא נ...